אנחנו נמצאים כאן שוב עם כולם, שמחים לראות את כולם. אני רוצה להקדיש את השיעור בעזרת השם ברפואתם השלמה של חיה אלגרה בת גמילה, ברפואתו השלמה של יוסף חיים בן רוזה, וכל החולים וכל החולות שזקוקים וצריכים רפואה שלמה בעזרת השם, בכל עם ישראל כולו, בכל העולם כולו, ולהבדיל בין החיים לנפטרים לעילוי נשמת משה בן זכיה. רוח השם תניחנו בגן עדן, הוא וכל בני ישראל, השוכבים עמו בחלל הרחמים והסליחות, ועילוי נשמת כל הנפטרים והנפטרות, שאין מי שילמד בעבורם, ואין מי שיגיד קדיש בעבורם, שבעזרת השם יהיה לכולם עילוי נשמה גדול, ובעזרת השם נזכה לראות את כולם בתחיית המתים בקרוב, אמן ואמן. הפרשה שלנו, פרשה נפלאה, הפרשה מתחילה בפסוק, ויאמר השם אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון, ואמרת עליהם. מזכיר רש"י על המקום, מה זה אמור אל הכהנים ואמרת עליהם? למה הכפילות אמור אל הכהנים ואמרת עליהם? אומר רש"י הקדוש דבר נפלא. אמור ואמרת? למה נאמר בפסוק גם מילה אמור וגם המילה ואמרת, כפילות הלשון? להגיד לך דבר אחד, להזהיר גדולים על הקטנים. הכוונה הפשוטה, אתה רוצה לחנך את הילדים שלך, להזהיר אותם בדבר מסוים, אל תחנך ואל תזהיר בדבר שאתה בעצמך לא שלם בו. אמור, קודם כל אמור לעצמך, תגיד לעצמך, תחנך את עצמך, ואחר כך, ואמרת. אחרי זה אתה יכול ללכת ולחנך אחרים. אבל אם אתה לא מספיק שלם, אם אתה לא מספיק אדם שיושב ומחנך את עצמו קודם, איך תחנך אחרים? לכן, אומר הפסוק, אמור ואמרת. אמור ואמרת, להזהיר גדולים על הקטנים. זה הפשט הפשוט ברש"י. נפלא מאוד. אבל יש כאן עוד יסוד נפלא. מלמד אותנו רש"י הקדוש במילים המדויקות שלו. לשון הזהב של רש"י. אומר רש"י, להזהיר גדולים על הקטנים. למה השתמש רש"י בלשון להזהיר גדולים על הקטנים? יכל להגיד, ללמד הגדולים את הקטנים, לחנך הגדולים את הקטנים. למה השתמש רש"י בלשון להזהיר גדולים על הקטנים? להזהיר, לשון אזהרה, למה דווקא לשון אזהרה? למה לא השתמש בלשון למידה, ללמד הגדולים את הקטנים, לחנך הגדולים את הקטנים? למה השתמש דווקא בלשונו המדויקת והמדוקדקת? והזכיר את המילה להזהיר גדולים על הקטנים. אלא פה העניין הוא עניין נפלא מאוד. מה שמשתמש בלשון להזהיר, לומר לנו, להזהיר לא רק לשון הזהרה, אלא לשון זוהר. זוהר זה דבר יפה, דבר שזוהר, שמפיץ אור יקרות, זה זוהר, כמו הזוהר הקדוש. למה הוא הזוהר הקדוש? שהוא זוהר בסודות הנפלאים והעמוקים ביותר בתורה. הוא מראה את הזוהר שבתורה, את העומק, את היופי הנפלא שבתורה. זה נקרא להזהיר גדולים על הקטנים. מה הכוונה? אבא יכול לבוא לרצות לחנך את הבן שלו, את הבת שלו. אבל דע לך,
אם אתה עושה את זה בקושי, בצעקות, בירידות, באלבונות, בפגיעות, באיומים, במכות, זה לא יעבוד, זה לא יעבוד. אולי הבן יעשה את זה שהוא קטן כי הוא מפחד ממך. אז לתקופת מה, הוא יעשה את כל מה שאתה רוצה. אתה לידו, הוא מפחד מאיזה סתירה, מאיזה כפה, מאיזה גערה, אז הוא יעשה את זה. אבל דע לך שהוא לא עושה את זה מכל הלב. הוא לא שמח לעשות את זה. למה? זה בא בעצבים, זה בא בכעסים, זה בא במילים פגועות, זה בא באיומים. מה הוא צריך את זה? נחקק לו בראש שכל מה שאבא ביקש ממני לעשות, אני שונא. למה אני שונא? כי תמיד אבא איים. תמיד אבא פגע. תמיד אבא היכה. תמיד הוא כילל. מה אני צריך את זה? מה אני צריך את זה? אבל אם זה בא בזוהר, זה בא בלשון יפה, בלשון נקייה, בלשון עם הערת פנים, זה נחקק בו. זה נחקק בו וזה נשאר איתו. חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנו. אם אתה מחנך אותו בלשון יפה, דוגמה אישית, שזה החינוך הכי גדול, דוגמה אישית, כשיושב הבן ורואה שאבא עושה בעצמו, הוא יעשה. הרי מה הילדים רוצים? רוצים דוגמה לחיים, מורה לחיים. מי המורה הכי גדול של הילד, של הילדה? זה ההורים. איך אומר הפסוק של המעלות אשא עיניי להרים? אומר המדרש, אל תאמר אשא עיניי להרים, אלא אשא עיניי אל ההורים. אני יושב ואני רואה איך ההורים שלי, איך הם מתנהגים. איך שהם מתנהגים, אני אתנהג כמוהם. ואם אבא הביא לי את זה ברוך, באהבה, בשמחה, בזוהר, אני אשמח לעשות את זה. וזה יחקק בי, זה לא יעזוב אותי. כי אבא השכיל לעשות את זה בחום, באהבה, ולתת לי את ההרגשה שכדאי לי לעשות. למען עצמי, למען החינוך שלי. זה נחקק בילד, זה נחקק בילדה. גם כי יזקינו, לא יסורו מזה, כי זה בא עם חום, זה בא עם אהבה. זה מושג של חינוך. אומר רשי הקדוש, איי, בלשונו היפה, בלשונו, לשונו, לשון הזהב. אמור ואמרת, להזהיר גדולים על הקטנים, לדאוג שזה יהיה בזוהר, בחום, באהבה, במילה טובה, זה לעולם לא יעזוב אותם, לעולם לא. אני רוצה להגיד לכם איזה יסוד נפלא שראיתי בעניין של חינוך ילדים מאבותינו הקדושים, ונראה גם איך זה מתורגם לימינו אנו, עם כל מיני דוגמאות שקשורות ממש לחיי היום-יום שלנו. בהגדה אנחנו אומרים, כנגד ארבעה בנים דיברה תורה. אחד חכם, אחד רשע, אחד תם, ואחד שאני יודע לשאול. שימו לב ללשון. כנגד ארבעה בנים דיברה תורה. יש לך ארבע סוגי בנים. יש לך ארבע ילדים בבית, אחד חכם, בוא נגיד אתה איזה רב גדול, והבן שלך הולך בדרכך, אתה מאושר, משתרק, הוא ממשיך אותי, הולך בדרכי, מעננים. פתאום יוצא בבית אחד רשע, בדיוק ההפך. אתה יכול להיות אחד מגדולי הדור, אחד מגאוני הדור, אחד מצדיקי הדור, אתה יכול להיות אחד מגדולי המחזירים בתשובה בדור. ודווקא מהבית שלך יצא אחד רשע. ואתה עומד, עמום, איך יכול להיות? מרביץ תורה ברבים אני. אותו אדם יכול להיות גאון הדור, אשתו צדקנית גדולה, מלאים בחסד, מלאים בתורה, ביראת שמיים טהורה. ופתאום יוצא בן רשע. יכול להיות אחד הבנים תם,
יכול להיות אחד מהם אינו יודע לשאול. רחפן, איפה הוא ואיפה לימוד ואיפה להתמיד, וכלום, הוא בעולם אחר לגמרי. ולפעמים האבא יושב ואוכל את הלב, איך יכול להיות? למה? אבל בעל ההגדה אומר פה יסוד נפלא. כנגד ארבעה בנים דיברה תורה. גם הרשע הוא בן. אל תשכח את זה אף פעם. גם הוא אחד מהילדים. הוא גם תקרב אותו, תדבר איתו כמו בן, לא כמו אויב, לא כמו רשע. כנגד ארבעה בנים דיברה תורה, הוא גם בגדר בן. ותלזזל בו, אל תפגע בו, אל תדחה אותו, אל תזרוק אותו, תיזהר. יכול להיות יום אחד שהוא רואה חרף כל מה שהוא עושה נגדך, ונגד מה שאתה מסמל, ומה שאתה לומד, ומה שאתה מאמין, אתה גאון הדור והוא רשע. אבל אם תדע להשכיל, תמיד לקרב אותו, לתת לו הרגשה של בן, יום אחד הוא יתעורר. יום אחד יעשה פרסה, ותרווה ממנו הרבה הרבה נחת, הרבה נחת. אבל תמיד תזכור שהוא בן, תמיד תזכור שהוא בשר מבשרך, דם מדמך, אל תדחה, אוי, אל תדחה. בהגדה אמרנו עכשיו, כנגד ארבעה בנים דיברה תורה, אחד שאינו יודע לשאול, כתוב בהגדה, את פתח לו. מה זה את פתח לו? למה לא כתוב אתה פתח לו? הרי את, לשון נקבה. פתח, לשון זכר. צריך להגיד, או את פתחי לו, או אתה פתח לו. מה זה את פתח לו? אלא הרבה פעמים, לצערנו הרב, האבא הוא קשוח. My way or the highway? My way or no way? זה מה שהחלטתי, זה מה שיהיה, ולא יעזור בדיל לאף אחד. אני האבא, אני ראש המשפחה, אני המפרנס, אני הקובע, זה הבית שלי, מי שנמצא תחת הבית שלי, תחת הגג שלי, הוא ישמע כל מה שאני אומר. יקוב הדין את הר, לא יעזור לאף אחד בדין. אני בעל הבית וזה מה שיהיה. לא מתאים לך, תעוף מפה. האמא, רחמניה, היא בוכה. שאת עם בעלה, עזוב אותו. נסי, פגעת בו, עזוב אותו. לא, אני לא אתן, שלא ירוס לי את הבית, לא ירוס לי את שאר הילדים, בשום פנים לאופן, הוא צועק, עושה מאומות בבית. האישה רחוכית. היא בוכה, היא לא יכולה לשמוע, לחשוב שהיא צריכה להתנתק מאחד הילדים שלה. בא בעל אגדה ואומר לך, פעם שאינו יודע לשאול, אוכל את הלב למה הוא לא כמוך, למה הוא כזה מעופף, למה הוא כזה רחפן, למה הוא לא עילוי כמוני? את פתח לו. אתה רוצה לפתוח איתו בדיבור? תחשוב שאתה עכשיו כמו אמא רחמניה, את, לשון נקבה, אל תהיה אבא התקיף. נפתח איתו בדיבור, אבל בלשון רכה, כמו לשון רכה של אמא. את, פתח לו. תתחיל איתו בלשון רכה, עדינה, לשון אוהבת, לשון מקרבת. ולאט לאט פתח לו, אתה תפתח לו את הלב. אבא לא מתייאש ממני. אבא הייתי שם. אבא העוגן שלי. אבא מקבל אותי איך שאני, פתחת לו את הלב. אבל אם לא, הוא יראה שאבא מאוכזב, אבא כבר התייאש ממני, ורואה שאין שום סיכוי איתי, הבן הולך מדחי אל דחי, הוא נופל ברוחו ומתפרק, והשם ישמור גם לנו יכול להגיע. בזמן הגאון הגדול, החפץ חיים, הוא הגדול הדור. יום אחד הוא יושב אצלו בבית עם הספרים שלו, והגיע איזה גבאי מפורסם מאיזו עיירה גדולה, ראש הקהל היה נקרא. כולם חיבדו אותו, כולם העריצו אותו. וכשהוא נכנס לחפץ חיים, איך שראה אותו החפץ חיים, אמר לו, צא מהבית שלי, צא מפה, אל תתמלא לי את הבית, רשע,
הסתלק מהבית שלי. הוא כמעט התעלף. אני רשע. מה עשיתי? אני ראש הקהל. למי אני לא דואג? למי אני לא נותן? היה בן אדם עשיר. פותח את כיסים לצדקה, פותח את ידו לצדקה. הוא היה המון, גדול הדור, ככה מדבר איתו. בבושת פנים הוא מוריד את הראש, הוא רואה את זה גדול הדור, אבל אמר לו, כבוד הרב, מה חטאי, מה פשעי כי דלקת אחריי? למה, למה בזמן הזה, מה עשיתי? למה זה מגיע לי? אני כל חיי מוסר נפשי על הקהל. אם זה אצלנו בעיר, בעיירות אחרות, אני תומך בתלמידי חכמים, ככה מגיע לי? למה הביזיון הזה? אמר לו הרב, 3 מיליון יהודים נחנקים, נהנקים, סובלים מכות, סובלים גיהנום מלא אדמות. הרבה מהם נרצחו, וכל הרצח של כל אותם יהודים על הידיים שלך. אותו אדם כמעט התעלף. אמר לו הרב, על מה הרב מדבר? אני זבוב לא רצחתי, זבוב לא הרגתי. איזה נרצחים? הוא אומר לו, 3 מיליון יהודים תחת השלטון הבולשביקי, מה שעושים להם, מעבירים אותם על דתם, על דעתם, הורגים אותם, רוצחים בהם, את מי שלא מוכן להעביר את הדת שלו, שלא מוכן לכפור באלוקים. מה עושים להם? והכל, הכל בידיים שלך. אומר לו, הרב, דבריך חידה לי, אני לא יודע על מה אתם מדבר. אמר לו, החפץ חיים, תיזכר, תיזכר. לפני איזה 15 שנה, הייתה איזו עיירה, שהיה שם איזה תלמוד תורה, היה שם איזה ילד אחד, שהיה בלגניסט, כן, עשה בלגן, אף אחד לא חולק על זה. אבל הילד הזה היה כישרוני מאוד מאוד. יום אחד הוא עשה איזה פעלול, תעלול, שיגע את המורים, ואמרו נעשה ועידת מורים, מה עושים עם התלמיד? החליטו המורים להביא את זה להנהלה של הישיבה של תלמוד התורה. ראש ההנהלה היית אתה. הילד הזה, סילקת אותו מהישיבה. לא טרחת לשבת איתו, לדבר על ליבו. אתה ראש הקהל, אולי תשב איתו, תסביר לו, תן לו משהו. תקנה לו משהו. יכולת לקנות אותו בדברים, בדיבורים. לא עשית את זה. מיד, לזרוק אותו מהישיבה. זרקו אותו מהישיבה. לאמא שלו לא היה כסף להכניס אותו למקום אחר. הכניסה אותו לבית ספר של גויים. הילד הזה, זכור לך הסיפור? הוא מתחיל להסתכל. נסה להיזכר. הוא אומר לו, קראו לו לייבה לטרוצקי. הוא רק שמע לייבה לטרוצקי, כמעט התעלף. הוא אומר לו, עכשיו מצלצל לך, היום הוא כבר לא לייבה לי. לייב, שם של יידיש. לא, ליאון טרוצקי. הוא מחוללי תנועת הבולשיביקים. הוא זה שיצא נגד כל סממן יהודי. הוא יהודי שכפר בהכל. הוא לא יכול לשמוע מושג של תורה. הוא לא יכול לשמוע רבנים, הוא לא יכול לשמוע שום סממן רוחני, כלום. הוא הקים את התנועה הנוראה הזאת, הוא מכה באחים שלו יום-יום. 3 מיליון יהודים תחת המגפיים הדורסניות שלו. בגלל מה? שאתה לא הלכה הרבה סבלנות, במחי יד זרקת אותו מהישיבה. זרקת אותו מהישיבה, דם של 10,000 על הידיים שלך. הסתלק מהבית שלי, אומר לו, חפץ חיים, אין לך מה לעשות בבית שלי, אל תתמת את הבית שלי. אם היה לך קצת רגש, קצת רגש, אז הוא ילד בלגניסט, עכשיו תראה את הרקע שלו, תראה מאיזה בית שבור הוא הגיע, מאיזה שכונה שבורה הוא הגיע, תקרב אותו, תקרב אותו, הוא כזה כישרוני הבחור, יכל לצאת אחד מגדולי הדור, במקום זה יצא אחד מרוצחי הדור, מסונאי ישראל הכי גדולים, והוא בעצמו יהודי מבטן ומלדה. הסתלק מהבית שלי, לא רוצה לראות אותך.
וככה הוא יצא. אלה שהיו בבית של החפץ חיים אמרו, מעולם, מעולם הוא לא התנהג ככה לבן אדם. מעולם. אבל ראו מה זה חרה לו. מה זה לזרוק יהודי. אז מה אם הוא קצת רשע? ההגדה אומרת, ארבעה בנים דיברה תורה, כנגד ארבעה בנים דיברה תורה. חכם, רשע, פעם, ושאינו יודע לשאול. גם הרשע הוא בן. כנגד ארבעה בנים הוא נשאר בן. אל תדחה אותו. אתה לא יודע בסוף מה יצא ממנו. אין לך מושג. סוף מעשה במחשבה תחילה. אנחנו לומדים את המושג הנפלא הזה מיצחק אבינו, האב הקדוש. אברהם אבינו הרי היה מידת החסד. כל כולו חסד. חסד לאברהם, אמת ליעקב, יצחק, פחד יצחק. יצחק היה מידת הדין. וואו, הכל דין. כתוב על יצחק, פסוק נפלא. ויצחק ורבקה נולדו שתי ילדים. עשיו ויעקב. אומר הפסוק, ויאהב יצחק את עשיו, כי ציד בפיו. ורבקה אוהבת את יעקב. אומרים פה המפרשים דבר נפלא. רגע, מה היה עושה עשיו? מגיע לאבא שלו, היה לו כיבוד אב ואם מדהים, אין כמותו. חוזר מהעבודה, מכל העבירות שהיה עושה, צריך לכבד את אביו, להגיש לאביו קוסטה עם נענה, בגדי המלכות, בגדי נמרוד, הבגדים הכי יפים, הכי מעולים. ככה היה בא לשרת את אביו. זה אבא. אני אבוא עם בגדי עבודה? מה פתאום? הוא מגיע עם הבגדים הכי יפים. שם את הוורסאצ'ה, פונפון, ככה הולך להגיש לאבא, שתייה, מה שאבא צריך. כיבוד אב ואם. בא לאבא שלו ואומר לו, אבא, איך מעשרים את התבן? איך מעשרים את המלח? אין שום מצווה לעשר לא תבן ולא קש ולא מלח ולא בטיח. אבל הוא בא לאבא שלו, אבא, איך מעשרים את המלח? איך מעשרים את התבן? רוצה למצוא חן בעיני אביו, שחקן. ומה אומר לו יצחק? איזה שאלות אתה שואל בני. כבר עליק, אני אומר לך, תותח אתה. כל הכבוד, שוגע עליך. איזה שאלות, איזה בן, איזה מותק שאתה. מה, יצחק היה חס ושלום סגילי? יצחק היה בעל רוח הקודש, נביא. הוא לא ידע שיצחק עובד עליו, שעשיו עובד עליו. אבא, איך מעשרים את המלח? והוא אומר לו, מי, איך אני אוהב אותך? ואתה הרי יצחק, פחד יצחק, אתה אוהב את הדין, אתה אוהב את האמת. איך אתה מקרב אחד כזה רשע? אחד כמו עשיו שמנסה לעבוד עליך. שעושה את כל העבירות בחוץ, מגיע אליך עם הבגדים הכי יפים, משחק אותה עם כיבוד אב ואם שאין כמותו. נו מה? מה קרה לך? יצחק, יש לך רוח הקודש, אתה יודע בדיוק מה שהוא עושה בשדה, מה שהוא עושה בחוץ. כך אוהב אותו, ויאהב יצחק את עשיו, כי ציד בפיו. מה זה ציד בפיו? היה צד את אביו בפה. עובד עליו. אבא, איך עושים זה? אבא, איך עושים זה? אבל יצחק אוהב אותו. למה? יצחק לימד דבר אחד. דבר אחד שהולך לשתי נקודות נפלאות. הוא אומר, קודם כל, הוא עדיין בא עם כבוד לאבא. הוא רשע בהרבה דברים. יש הרבה דברים שהוא לא עושה טוב. שעושה אותם ברשעות גדולה. אבל יש לו נקודה אחת, שעליה אפשר לבנות אותו מחדש. מהי הנקודה? הוא נזהר בכיבוד אב ואם. נשאר בו לחלוחית טובה. יסוד טוב אחד, יש בו. אז למה לדחות אותו? בוא נבנה עליו. אתה רואה לפעמים הבן שלך לא בסדר בהרבה דברים? תנסה למצוא דבר אחד שהוא כן בסדר, ועל זה לבנות עליו. הוא יודע לצייר, בני, פיקאסו מפגר לידך. מה זה? איזה ציורים ציירת פה? אומן אתה, אלוף אתה.
הבן פתאום מרגיש, וואו, אבא מתפעל ממני. אבא המום ממני. הוא הולך כמו טווס למחרת לבית ספר. המילים מהדדות לו בראש. בני, אתה אומן. תבנה עליו את זה, ולאט לאט תבנה עליו עוד דברים ועוד דברים, ועשית בסיס. עשית יסוד מוצק, ועליו תבנה תירת כסף. עליו תמשיך לבנות. אבא מושא הערצה שלי, מעריץ אותי, אבא הגיבור שלי, מעריץ אותי, וואו! אומר יצחק, יש לי את עשיו, הרבה עבירות הוא עושה, הרבה נקודות שליליות יש בו, אבל מצאתי נקודה חיובית. מה הנקודה החיובית? איזה כיבוד עבר. אין כמותו בעולם. עליו אני אבנה, על הנקודה הזאת אני אבנה, את כל יסוד התורה והיהדות שלי. יהיה קשה להחזיר אותו בתשובה, אבל על זה אני אתחיל, על זה אני אבנה. ללמד אותנו יצחק, תנסה למצוא נקודה טובה, אין בן אדם שאין בו נקודה טובה, אין דבר כזה בעולם, אין דבר כזה בעולם. רק תדליק שם את הניצוץ, הניצוץ יהפך להיות להבה, והפכת את כל כולו. זו נקודה אחת. נקודה שנייה, אומר יצחק, יש לי כזה בן, אני יצחק, גדלתי בבית של אברהם ושרה, גדולי הדור, אבות העולם, וממני יצא כזה רשע כמו עשיו. אלא מה? אם אלוקים נתן לי בן כזה רשע כמו עשיו, this is my challenge. זה הצ'אלנג' של החיים שלי. זה הניסיון שלי. אלוקים נתן לי כזה בן. אני חייב לעשות הכל. להפוך אותו, ליישר אותו, לראות לו את הדרך העולה בית השם. אם זה מה שאלוקים נתן לי, כנראה שהוא נתן לי כי יש לי בכוחות לשנות אותו. לא להתייאש, זה בן, לזרוק אותו מהבית זה הכי קל. להתייאש זה הכי קל. לא, לא. זה מה שהוא נתן לי? עם זה אני צריך להתמודד ואני אעשה הכל להפוך אותו. חוכמה שכולם, כל הילדים, כולם, צדיקים וגדולים וקדושים, הלוואי שכל אחד יזכה. אבל לא כל אחד זוכה. אבל אם יש לך בן, יש לך 10 ילדים, יש לך בן אחד שיוצא מהדרך, כאב הוא גדול. יושב, תעשה הכל, תקרב אותו. יש לך 9 בנים כמו יעקב אבינו, אבל בן אחד כמו עשיו זה הצ'אלנג' שלי. זה הניסיון שלי, עם זה אני צריך להתמודד, ואני אעשה הכל להפוך אותו מעשיו הרשע לעשיו הצדיק. אלוקים נתן לי אותו, זה הניסיון שלי. אני אעשה הכל ליישר את דרכיו. אז מה? יצחק, שעולה תמימה, פחד יצחק, הכל שלו מידת הדין, והכל לפי דקדוקי ההלכה. הוא רואה בן שעושה להפך מההלכה, להפך מהתורה. אבל זה הבן שלי. הוא עשיו הרשע, כנגד 4 בנים דיברה תורה. אחד מהם הוא רשע. הוא רשע, אבל הוא עדיין בן. אני לא מתייאש ממנו. אני אתפוס אותו, אני אחבק אותו, אני אעשה הכל להחזיר אותו לאן שהוא צריך לחזור. להראות לו שאבא לא עוזב, אבא נשאר איתך, אבא מחייך לך. להזהיר גדולים על הקטנים, אפילו שהוא עושה דברים שמטריפים אותך. אבל אתה מראה לו את הזוהר, את היופי, את החום, את האהבה, את החיבוק, את המילה הטובה. יודע, אבא לא מתייאש ממני. אבא אוהב אותי. אבא אוהב אותי, זה גלגל ההצלה שלי. יש לי חוסן. יש לי כתף על מי להישען. יש לי את אבא. זה מה שמלמד אותנו יצחק לדורי דורות. רבקה אוהבת את יעקב, אבל זה לא חוכמה. שהבנים ישרים ועושים כל מה שאתה אומר וכל מה שאמא אומרת. ויאהב יצחק את עשיו כציד בפיו, אפילו שהוא כזה רשע. אני אעשה הכל, הכל, לנסות להחזיר אותו חזרה. איך? להזהיר גדולים על הקטנים, עם מילים יפות. חיבוק, מילה טובה, חיוך,
אני יכול להפוך אותו לגמרי. אם לא היום, מחר, אם לא מחר, מחרתיים. אם לא חודש הבא, עוד שנה, אם לא שנה או שנתיים. אבל בסוף הוא יחזור. נראה לך שכל מה שאתה אומר לו הולך לאיבוד, שקר וכזב, זה מטפטף בפנים. עוד מילה פה, עוד מילה שם, עוד חיבוק פה, עוד קריצת עין שם, עוד נשיקה פה, עוד מילה טובה שם. בסוף יום אחד זה מצטרף לאיזה צונמי ענק, וזה הפך להיות גלים וגלי גלים של רגשות שנכנסות בלב. והבן או הבת פתאום אומרים, אוי, אני חוזר חזרה לבית אבא. אני חוזרת חזרה לבית אבא. אבל מתי? כשהילד מרגיש, אבא ואמא לא עזבו אותי. אבא ואמא תמיד שם איתי, תמיד נמצאים שם איתי. ראיתי איזה דבר יפה, דבר מאוד מעניין. יש איזה שבט אינדיאני, שבט הצ'רוקי קוראים לו. יש כאלה שיש להם ג'יפ צ'רקי, יש שבט אינדיאני, צ'רקי. השבט הזה, יש להם דבר מאוד מעניין. אנחנו, להבדיל אלף אלפי הבדלות, היהודים, כשהילד מגיע לגיל בר מצווה, אבא לוקח אותו, חודשיים לפני, מלמד אותו מה זה תלית, מה זה תפילים, הילד כבר יודע מה זה שנים על גבי שנים, אחד שהולך עם ההורים שלו לכנסת, הוא יודע מה זה תפילה, מה זה תפילה בשבת, מה זה עלייה לתורה, מכין את הפרשה כבר שנים לפני, כשהוא מגיע לשבת שלו, לפרשה שלו, הוא כבר בקיא. מגיע לגיל 13, עולה לתורה, תפילין חדשות, ברית חדשה, איך הוא מתרגש, דרשת הבר מצווה, קורא בתורה, אם זה בשני או חמישי, לשבת, בעננים. קודש קודשים. אצל השבט הזה, האינדיאני, שבט הצ'רוקי, יש דבר מאוד מעניין. כשהילד מגיע לגיל 13, עושים לו מבחן בגרות. מה המבחן? לוקחים אותו לאמצע היער, ואומרים לו, תשמע טוב, כל מה שאנחנו עושים איתך עכשיו, זה האבא עם הבן לבד, הילד בגיל 13. אומר לו, כל מה שיקרה עכשיו פה ביער, זה רק בינינו, אף אחד לא יודע, אל תספר לאף אחד, לא לאחים הקטנים שלך, לא לחברים, חוטי הגיל ממך, כלום, אני ואתה פה, אף אחד לא יודע מה אנחנו עושים. הבן אומר, בסדר, עוד הגבר לא עומד להיות פה, ואז אומר לו, תקשיב, אני קושר אותך פה לאיזה גזע, משאיר אותך כל הלילה כאן לבד. אתה קשור פה לגזע הזה. ולא יכול ללכת לשום מקום. אתה נשאר פה מ-8 בערב עד הבוקר. אבל תדע לך, אני סוגר לך את העיניים עם איזה מסכה, ורק כשאתה מרגיש קרני השמש בבוקר נכנסים לך לתוך המסכה, אז אתה יודע שהפציע השחר, הגיע אור יום, השמש מתחילה להאיר את העולם, ואז אתה יכול להוריד את המסכה, לחזור הבית. לילד אין לו מה לעשות, זה מבחן הבגרות שלו, הוא מתחיל להבין שככה עושים לכל הנערים, שמגיעים לגיל 13 בשבט האינדיאני הזה צ'רוקי, והוא מוכן למבחן, בחילו רעדה, בפחד נורא, יושב וחושב בתוך היער הנורא הזה. כמה נחשים, כמה כל מיני חיות נוראות, עריות, נמרים, מה לא, בהקיצה אחת הורגים אותו שם. בחילו רעדה, שם את המסכה על העיניים שלו, אבא שלו קושר אותה, קושר אותו לעץ, ואומר לו, בני, מחר אני אראה אותך. מחר אני אבוא, ואני יוציא אותך מהקשרים. אבא הולך, הוא שומע צעדים, הילד שומע צעדים, כביכול האבא הלך, שעה, שעתיים, פתאום הוא שומע רעשים, כל רוח שמזיזה איזה עלה, הילד רועד מפחד, אולי זה איזה נחש,
אולי זה איזה אריה מתקרב, אולי זה נמר, ועוד איזה חיה רעה. והוא נשאר שם 3 ו-4 ו-5 שעות בכל הלילה, וחושב, רגע, אם יבוא איזה אחד משבט אחר, ששונאים את השבט שלהם, ויחטוף אותי, אבל לא ימצא אותי בבוקר. אבל הוא שותק, אין מה לעשות, אני חייב להעביר ככה את הלילה. וככה הוא מעביר את הלילה. והוא רועד מפחד. ובסוף, מפציע השחר, השמש יוצאת, הוא מרגיש קרני אור, נכנסים לו לתוך המסכה על העיניים. והוא מרגיש, הנה אוטוטו, עוד מעט אבא יגיע לקחת אותי. אבל הוא לא שומע שום צעדים, אף אחד לא מגיע. והוא לא יודע מתי הסיוט הזה ייגמר. פתאום מישהו מרים לו את המסכה מעל העיניים. ומה הוא רואה? את אבא עומד מולו. ואז הוא הבין, אבא לא עזב אותי לרגע אחד. עשה כאילו הוא הולך. אבל בשקט בשקט הוריד את הנעליים וחזר, והיה לידי כל הלילה, לא עזב אותי לשנייה אחת. ואז הבין, אני עומד לעבור את כל החיים שלי, ל-80, 90, 100. אולי יהיו חיות רעות שירצו להקות אותי באמצע החיים. אם זה בפרנסה, בביזנס, שותפים, עובדים, אני לא יודע מה. כל מיני גלים אחורים שירצו להטביע אותי בחיים האלה. אבל אתה יודע מה נותן לי כוח? אבא. אבא נמצא איתי גם בלילה, גם בימים השחורים, הקשים, שאני מרגיש שכל העולם סוגר עליי. אבא לא עזב לשנייה אחת. אבא תמיד היה שם. וזה נתן לשבט הזה, ולנערים של השבט הזה, כוח להתמודד עם כל דבר בחיים, עם כל דבר בחיים. למה? תמיד נזכרו, ותמיד זכרו. רוחו של אבא, כוחו של אבא, ההנהגה של אבא, האהבה, החום של אבא, השמירה של אבא, ליוו, מלווים וילוו אותי כל החיים. איזה כוח, איזה כוח זה נותן. כמה ללמוד מזה אנחנו. כשאתה מדבר עם הבן שלך יפה כשהוא צעיר, שהוא עדיין פרח, כשהוא עדיין שתיל רך, אתה משקה אותו עם 100 אהבה, עם 100 חיבה, עם המים של המילים הטובות. אתה נוסח בו ביטחון עצום, אהבה עצומה, אתה משקה אותו נכון. יודע, אבא איתי, אבא כל הזמן איתי. איך אני איפול? איך אני איפול? הגיבור שלי, אבא שלי, מלווה אותי, וגם אחרי הפטירה, רוחו של אבא מלווה אותי, אבא לא עוזב אותי. לא עזב, לא עוזב ולא יעזוב. כי הנהגה, אוי, היא האור של החיים שלי. יצחק רצה לטוע בעשיו, דבר גדול, וללמד אותנו מוסר. כולם מסתכלים על עשיו כמו רשע, לא יוצלח, אפס אפסים. בגד במשפחה הנפלאה שלו, המכובדת. נכד של אברהם, נכד של שרה, כולם ביזו אותו, אבל היה לו עוגן. אבא, אוהב, ויאהב יצחק את עשיו. קיצרית בפיו, ונתרגם את הפסוק, מה זה קיצרית בפיו? לא שעשיו צד את אבא שלו בפה, זה הפשט הפשוט, אלא צד יצחק את עשיו בפה שלו. איך? במילים טובות שאמר לבן שלו. לא רשע, אתה בן שלי, אני אוהב אותך, אתה החיים שלי, אתה הכל בשבילי. איזה כוח זה נותן, איזה עוצמה זה נותן. אבל אם חס ושלום נותנים מילים לו במקום, שורטים את הילד, שורפים את הנשמה שלו, הורגים אותו, הורגים אותו. אין לו ביטחון לכל החיים שלו. ואם אמרת לו, אתה אפס, כלום, מה יצא ממך, אתה כלומניק, איזה בן אתה, איזה עבירה עשיתי שנולד לי כזה אפס כמוך, ללווה אותו כל החיים, זה יכול לעשות לו פגיעה לכל החיים שלו, גם במערכת הנישואים שלו, גם עם הילדים שיהיו לו עצמו. אין לנו מושג מה המילים עושים לילדים שהם קטנים. וכשהם מתבגרים יותר, ונעשים נערים, ואפילו כשהם מתחתנים,
מה מילה של אבא, של אמא, יכולה לעשות לטוב, ויכולה לעשות חס ושלום לכיוון ההפוך. כי מוות וחיים ביד הלשון, מוות וחיים ביד הלשון, יכול להחיות את הבן שלך, את הבת שלך, את הבן שלך, את הבת שלך, ואתה יכול להמית אותו בעודו בחיים. הוא מהלך, הוא מתהלך, אבל בפנים הוא מת, הוא שרוף, כי אבא ואמא הגיבורים שלי, מאחו אותי, דרסו אותי, לא האמינו בי שהייתי קטן, פגעו בי, מחצו אותי, גמרו אותי לגמרי. האורחיים הקדוש כותב דבר נפלא, נפלא. אומר לכם חידוש, $10 מיליון. בגלל שאני אוהב את כולכם, אתן לכם את זה בחינם. אומר האורחיים הקדוש, פרשת וחומש בראשית פרק למד זין, פסוק למד ה', כשיוסף נלקח מיעקב, תראו חידוש, אני אומר לכם, מתוק מדבש. יוסף נעלם. אבא יושב ובוכה. יעקב לא יכול לסבול עוד דקה אחת בלי בנוי, בלי יוסף. הוא לא יכול, הוא לא מסוגל. אומר הפסוק, ויקומו כל בניו וכל בנותיו לנחמו, וימאן להינחם. קמו כל הבנים שלו, הבנות שלו, אפילו שהן לא מוזכרות בתורה, אבל כל שבט שנולד, נולדה איתו בת. הם התחתנו, הבנים, עם הנשים שלהם, הבנות, עם הבעלים שלהם, יש פה נכדים, יש פה נינים, יש פה הכל. הם באים לנחם את יעקב. אומר הפסוק, וימאן להינחם. יעקב לא מוכן להתנחם, הוא לא מוכן, הוא לא מקבל את זה, הוא לא יכול להתנחם, הוא לא מסוגל להתנחם. יוסף איננו, ואנה אני בא, אני לא מסוגל להמשיך בלי יוסף. שואל האורחיים הקדוש, כתוב, ויקומו כל בניו וכל בנותיו לנחמו. הוא אומר, אבל לא ראינו במה נחמו אותו. כשאתה בא להגיד, עכשיו כולם באו לנחם אותו, תגיד לפחות מה אמרו לו. אבא, הכל משמיים, אבא גזרת עליון, צריכים לקבל את כל מה שאומר הקדוש ברוך הוא באהבה. תגידו משהו, לא כתוב כלום. לא כתוב במה נחמו אותו, מילה אחת לא כתוב. אמר רחם הקדוש, נו, אז במה נחמו אותו? הוא אומר דבר נפלא. אמרו, אבא בוכה פה על יוסף, על בן אחד. איך ננחם אותו? מה נעשה? מה שנגיד לא יעזור. אז עשו בחוכמה. קראו לכל המשפחה. כל המשפחה. אנשים, נשים, וטף, חתנים, קלות, נכדים, נכדות, נינים, נינות. כולם, כולם הגיעו. עומדים לפני יעקב, מקטרים אותו. הוא רואה שדד גדול מאוד. איזה 70 חבר'ה מקיפים אותו, שזה נקרא שבט גדול אז. ומה ניסו להגיד לו? אבא, זה רק בן אחד. יוסף הלך, נו נגמר, אין מה לעשות. אבל תראה כמה אנחנו. תראה, תראה איזה שבט יש לך. תראה את כולנו סביבך. יש לך חתנים, יש לך קלות, יש לך נינים, יש לך נכדים, הכל יש לך. אז יוסף איננו? אז מה קרה? צער, חס ושלום, אף אחד לא מזזל בצערך, אבל די, החיים ממשיכים, חייבים להמשיך את החיים, מה קרה כבר? מה, אתה ממאן להינחם ואתה תישאר בצער כל החיים? מה איתנו? אנחנו כמעט 70, הוא אחד, אז מה קרה, ריבונו של עולם? תמשיך את החיים הבא, ההצגה חייבת להימשך, די. כמה אתה יושב ומתאבל על בן אחד? תראה כמה אנחנו, הוא בטל, לא ב-60, ב-70 הוא בטל. חשבו שעל ידי שיתגודדו כולם, יתאחדו כולם, ויראה במראה העיניים איזה שבט גדול יש לו, אולי זה ינחם אותו. אומר האורחיים הקדוש, מה הניחום שלהם היה? שכולם יתאספו לאסיפה אחת, ושיראה את כולם ככה ויגיד, יש לי משפחה כל כך ענקית, נו! זה ירגיע את אבא על אובדן הבן.
מה אומר הפסוק? וימאן להנחם. הוא רואה את כולם. בנים כבושי עליון, בנות צדקניות, חתנים, קלות, כל המשפחה הענפה והנפלאה הזאת. אבל הוא ממאן להנחם. למה ממאן להנחם? זה הבן שלי. הרי יש לך עוד 11 שבטים, נו זמן. כל בן הוא עולם בפני עצמו, הוא משהו בפני עצמו. הוא הבן שלי, הוא כל עולמי. אל תבוא ותגיד, יש לי 11 בנים קדושים, חיים, אחד נפטר, אחד הלך, הלך. עם כל הצער שבדבר, העיקר יש לי עוד 11 ילדים. לא, כל בן הוא עולם בפני עצמו. כל בן הוא יעלום שאין לו דבר דומה לו בכלל, שאין לו מתחרים בכלל. כל ילד הוא דבר כל כך נפלא ויקר. אדם יש לו 10 ילדים, 9 לומדים בישיבות, הוא רב גדול, אחד עזב את הכל, יצא לדרך אחרת, עזב את הכל. מלמד אותנו יעקב שלא יגיד האבא, נו, לפחות 9 ילדים, גדולי עולם, צדיקים יש לי. לא, תנסה לקרב את הבן האחרון, תעשה הכל בשבילו, תילחם עליו, וימאן להנחם. יוסף יורד למצרים, שיא התומעה של העולם. יוסף, השף של העולם, מה זה חתיך? מאלף. אם אני נכנס לדיסקוטק, כל הבחורות מתעלפות. מה זה יפיוף? מה זה? לא היה כמותו בעולם. כל היפים, כל החתיכים, כל הדונג'ואנים, קופים לידו. אשת פוטיפר מנסה להפיל אותו. הוא לא נופל. 12 שנה בכלא, 12 שנה, והוא לא רואה את הסוף, הוא לא רואה את האור בקצה המנהר. ויוסף לא נופל. עומד לפני פרעו, אומר לו, שמעתי עליך שאתה יודע לפתור חלומות. מה אומר יוסף? בלעדיי, אני כלום. אני כלום. אלוקים יענה את שלום פרעו. אתה עומד את השם של אלוקים במקום של העבודה הזרה הכי גדולה בעולם, שפרעו בעצמו מאמין שהוא האלוהים, וכולם משתחווים וסוגדים לו? אלא מה? אומר האדמור מסלונים בספרו נתיבות שלום, דבר שווה 20 מיליון דולר. אומר על הפסוק, וימאן להנחם, פעמיים נאמר המילה וימאן. אצל יעקב, וימאן להנחם. יעקב ממאן לקבל תנחומים על הבן שלו. יש לך 11 בנים קדושים, בסדר, אבל הבן שלי יוסף נעלם ממני, לא יודע איפה הוא נמצא, אני לא יכול להמשיך לחיות, אני חייב את הבן שלי. אני חייב אותו, הוא עולם שלם, הוא עולם ומלואו, אני חייב את הבן שלי, אני לא מתייאש מאף בן. הם יודעים, בכל מילה בתורה, יש טעמי המקרא. טעמי המקרא זה סימנים מקראים, תורניים, על כל מילה. יש דבר שנקרא פזר גדול, יש דבר שנקרא זקף גדול, זקף קטן, גרשיים וכו'. כל מילה מותאמת עם טעמי המקרא. במילה וימאן להנחם, יש טעם מקרא שנקרא שלשלת, הולך בזיגזג כזה. זיגזג מעל המילה וימאן. זה נקרא שלשלת. במילה וימאן, יוסף, אשת פוטיפר מנסה להכשיל אותה. אבל וימאן יוסף, יוסף ממאן לעשות את מה שהיא רוצה שהוא יעשה איתה. שתי המילים וימאן הן קשורות אחת לשנייה. שלשלת זה מעניין, מכוונה, מהרעיון, מהביאור, מהפירוש של שרשרת. שרשרת, שלשלת. יוסף לא מסוגל לעבור עבירה ולשכוח מהיהדות שלו ומהתורה שלו ומכל העולם הרוחני שלו. למה הוא לא מסוגל? כי וימאן, אבא שלי שם בארץ ישראל,
הלב שלו בוכה עליי. הלב שלו מתגעגע אליי. הלב שלו ממאן להתנתק ממני. הוא קשור איתי בשרשרת שאי אפשר לנתק אותה. אם אבא, הלב מדבר אל הלב, אם אבא עם הלב שלו בוכה, מתגעגע, מדבר אליי בלב שלו, אז הלב שלי מדבר אליו חזרה. כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם, וימאן לי להינחם. אומר יעקב, אני ממאן לקבל תנחומים, אני רוצה להאמין שהבן שלי חי, לא רק חי, חי ומהלך, ולא מת, גשמי, לא מת רופני, אלא הוא גם חי רוחני, הוא נשאר הבן שלי, עם היסודות, עם ההנהגה שלי. אני רוצה להאמין שכל מה שהשקעתי בו, כל החום, כל האהבה, כל הרוחניות, עדיין נשאר אצלו. יוסף הרגיש את זה. האם האבא ממאן להתנתק ממני והימאן להינחם? הוא לא מוכן לקבל תנחומים, הוא מאמין בי, הוא עדיין מאמין בי. אבא מאמין בי בכל ליבו, בכל נפשו, בכל מאודו, אבא לא מתנתק ממני. זה נסח ביוסף כוחות אדירים. אז יוסף ממאן לעבור עבירה, כי הוא הרגיש את הקשר האדיר, את האהבה, את החום, את מידת הביטחון שאבא שלי בוטח בי, אבא שלי מאמין בי, אבא שלי אוהב אותי אהבת נפש, יש לו משפחה ענקית, הוא לא מתנחם בהם, הוא רוצה לשמוע גם עליי, הוא לא התייאש ממני. כשיוסף הרגיש שאבא שלי לא מתייאש ממני, אני מחובר לאבא. אם אני מחובר לאבא כמו שהוא מחובר אליי, אני אשאר יוסף, ואני לא אפול מהמדרגה שלי. ולא רק זה, את זה גם אני אחדיר לילדים שלי. והוא הוליד שתי בנים, אפרים ומנשה, עד שכל אבא בערב שבת מברך את הבנים שלו בערב שבת, בשעה קדושה של כל השבוע. הוא לא מברך את הבנים שלו, ישמחה אלוקים, כראובן ושמעון, או כלוי ויששכר. אלא איך הוא מברך, ישמחה אלוקים כאפריים וכמנשה. למה? שתי ילדים קדושים שגדלו במצרים, בשיא התומעה. אבל מי יחדיר להם את כל הכוח של הקדושה להישאר יהודים במקום של שיא הכפירה, שיא העבודה זרה, עם מלך שכל כולו עבודה זרה? פרעה? מי יחדיר בהם את זה? זה יוסף. אבל מי נתן את הכוח הזה ליוסף? בזרימה עוצמתית שלא ניתנת לניתוק, וימאן להינחם. אבא שלו עם השלשלת, עם השרשרת, הוא קושר אותו, אני לא עוזב אותך בני, לא מתייאש ממך. יש לי משפחה ענקית, אבל אתה מסוס חיי. כשהבן מרגיש את זה, הוא יהיה במצרים, הוא יהיה בסוף העולם שמאלה. הוא יישאר נאמן לדת שלו, ליהדות שלו, למסורת. למה? כי אבא בשום פנים ואופן לא התייאש ממנו. וכשאבא לא מתייאש, והוא משאיר זוהר, חום, אהבה, יופי לילדים, הם גודלים בצורה נפלאה. לא מתנתקים מהמסורת, ומנחילים את זה גם לילדים שלהם, והם ינחילו לילדים שלהם עד סוף כל הדורות. זה בא במילים טובות, זה בא במחמאות, לנסוך בהם המון ביטחון. בני, אני סומך עליך, אני מאמין בך, אתה הממשיך שלי, אתה ממשיכה שלי. קראתי איזה סיפור לא מזמן, מאוד מעניין, לאיזה שחקן בייסבול, שביקשו ממנו להיכנס לאיזה כלא פה, בניו יורק, ולדבר עם כמה אסירים. הוא הסכים. הוא הגיע לכלא הזה, יושב שם עם כמה אסירים, דבר איתם, אז אחד האסירים הקשוחים, הפחים שם, הוא אומר לו, תגיד לי, אני שואל אותך עכשיו שאלה, אתה שחקן בליגה חבל על הזמן, תגיד לי, איך הגעת לזה? איך? מה נתן לך את הדחיפה? לדחוף, להמשיך, להמשיך, עד שנהיית אחד השחקנים הכי גדולים, אתה עושה מיליונים, מיליונים בכל עונה. סגרו איתך חוזה על 100 מיליון דולר ב3-4 שנים הקרובות. בונה, אתה יכול לקנות הכל. איך הגעת לזה?
תשמעו מה הוא אומר לאותו שחקן בייסבול, לאותו אסיר קשוח. אני רוצה לספר לך קצת על הילדות שלי. הוא אמר לו, כשהייתי ילד קטן, הייתי משחק עם אבא שלי בייסבול. אני ילד קטן, 4-5, וכשאבא שלי היה משחק איתי ומשקיע בזמן, כשהייתי מכה עם הכדור, עם המקל של הבייסבול, אבא שלי אומר לי, שמע, ג'ייסן, אתה תהיה גדול. אם ככה אתה תמשיך להקות וככה תמשיך שחק, אתה תהיה בליגה שבליגה. אתה תהיה שחקן ענק. העולם ישתגע ממך. אני מבטיח לך, אתה תהיה תותח על. אתה תעשה ים של כסף, אתה תהיה מפורסם. החיים שלך יהיו זהב. אוי, כמה אני גאה בך, איך אתה משחק יפה. עוד מגיל כזה צעיר. אומר, כשהייתי קטן וראיתי איך אבא שלי גאה בי, איך הוא שמח בי, איך הוא מתפאר בי, הוא נטע בי המון כוח, המון ביטחון. ורציתי להוכיח לאבא שלי ולתת לו נחת, ולהראות לו שכל מה שהוא אמר לי, זה יבוא מהכוח אל הפועל. זה יהיה מציאותי. הוא אומר, וגדלתי, והלכתי ללמוד יותר, התקדמתי יותר. עד שהגעתי לליגה מסוימת, ולעוד ליגה וליגה, ועד שהנה, היום אני עומד לפניכם, וכל פעם שאני לוקח את המחבט, ואני נותן איזה מכה ומעיף את הכדור לסוף העולם שמאלה, אני נזכר באבא שלי, איך הוא היה אומר לי כשהייתי בגיל 4-5, אמר לי, בני, אם ככה אתה תמשיך להקות, אם ככה תמשיך לשחק, אתה עוד יום אחד תהיה אלוף שבאלופים. כל פעם שאני נותן איזה כדור, מעיף אותו לכל הרוחות, אני נזכר באבא שלי. וזה נותן לי כוח למשחק הבא. וכל משחק, אני מתחזק עוד יותר ממשחק למשחק. למה הדמות של אבא שלי מול העיניים שלי עוד מגיל 4-5? והוא דיבר בכזה חשק, הרגע, וכזאת אהבה, וכזאת הכרת הטוב לאבא שלו, משהו נפלא. אבל פתאום הוא שם לב שאותו אסיר מסתכל עליו, ודמעות זולגות מהעיניים של אותו אסיר. אז הוא אומר לו, מה יש לך? מה קרה? אמרתי פה איזה משהו לא בסדר? פגעתי בך, אמרתי פה איזה משהו לא בסדר? אמר לו, לא, לא, לא. אני רק רוצה להגיד לך שכל מה שאתה אמרת גם היה איתי, אבל בכיוון ההפוך לגמרי. היה לי אבא עצבני. גדלתי עם אבא שיקור, אבא קשה יום, אבא ששום דבר לא היה לו טוב. אף פעם לא שמענו מחמאות בבית. לא אני, לא אמא, לא אחים שלי, ולהפך, אני הבן הבכור. תמיד היה אומר לי, האפס שכמוך. אנדרו, you're nobody, you're nothing. קראו להסיר הזה, אנדרו, אפס, מה יצא ממך? כלום. לא יוצלח שכמוך. יודע מה יהיה איתך בסוף? אתה, אני לא אתפלא אם אתה תהיה בבית האסורים, ובטוח שזה מה שיהיה איתך. ואז האסיר הזה הקשוח, דמעות זולגות מהעיניים שלו, ואומר לאותו שחקן בייסבול, מפורסם והמום, הוא אומר לו, ואתה רואה? הנה אבא שלי צדק, הנה תראה לאן הגעתי. כל חיי הרגשתי אפס. רציתי להרגיש משהו, אז הרבצתי לאנשים, הרגיש את עצמי חזק, אתה רואה איזה בריון אני, איזה קוף יש לי. נכנסתי יום אחד לאיזה קטטה רצינית, ראו שאני יודע לתת מכות, אז איזה ראש מאפיה אחד קלט אותי, לקח אותי אליו לשורות שלו, נהייתי חייל במאפיה. עליתי בדרגות, אבל איזה דרגות? של רשע, של פשע, של מכות, של רציחות. והנה אני פה, על 12 עולם. אור יום, אני כבר לא אראה בחוץ. אבל כל פעם שאני יושב, ואני חושב עם עצמי לבד, אני מתבודד עם עצמי, אני אומר, כל הרוע הזה, זה אבא שלי שהכניס בי כל הזמן שאני אפס מאופס, שאין בי כלום, אני לא שווה כלום. הנה תראה לאן אני הגעתי. ואז הוא אמר לו, תדע לך, מקלות, אבנים, פוצעות את הגוף, אבל עם מילים פוגעות, הן פוצעות ושוברות את הלב. אני עם לב שבור, אני משחק אותה טף פה, קשוח פה, כי אני חייב להמשיך להתקיים פה. אבל בפנים אני כלום, אני מרגיש אפס.
איפה החיים שלי? בתוך בית כלא, לכל החיים, שני מאסרי עולם. אני במאסר עולם פיזי, במאסר עולם בלב, כי אבא שלי כבר מילדות הכניס אותי למאסר. אבא שלי מילדות רק מילים פוגעניות נתן לי. וכמה זה השפיע עליי, הנה תראה איפה אני נמצא היום. אומר לו, תראה, אין מחיצה בינינו אפילו פה. אבל אתה שחקן בייסבול מפורסם, עשיר, הכל, הכל יש לך. ואני אסיר עולם עלוב, קלוב, לא יכול לעשות כלום. במשך כל חיי, אני בן 35. אם אני אחי עד גיל 80-90, אני פה בבית העשורים, כי אני כבר עשור. במילים של אבא שלי, בגיל כל כך צעיר. מה אנחנו יכולים לעשות, הילדים שלנו, במילים פוגעניות חסי שלנו, להרוס להם את כל החיים, את כל העתיד. ואם זה להפך, מרעיפים עליהם חום ואהבה ומילים טובות, אנחנו בונים להם את העתיד בעשר אצבעות שלנו, ובונים את העתיד של הילדים שלהם, ושל הנכדים שלהם. זה הכל תלוי בנו, במילים שלנו. אומר רשי, אמור ואמרת, להזהיר גדולים על הקטנים, והם במילה אחת, יכול להפוך ילד, להפוך עולם ומלואו אתה יכול להפוך. ונזכר במעשה נפלא, שסיפר איזה דיין גדול אחד. הוא היה באיזה אוטובוס, וצריך להגיע לכיוון בני ברק, והיה שם איזה בן אדם שיושב באוטובוס, גם אחד שנראה ירא שמיים, קראו לו אלישי, זה השם שלו. מה התפקיד שלו היה? התפקיד שלו שהיה לוקח נערים משכונות מעוטות יכולת, במקום שירדו לפשע ולרשע, ניסה למשוך אותם ולקרב אותם. אבל העבודה הייתה קשה מאוד, קשה, קשה מאוד. יום אחד הוא ממש, הוא ניסה לדבר עם איזה בחור, הרגיש שכמה שהוא משקיע בו, זה לא זז, זה לא זז. הוא יושב מאוהר עם עצמו, מה עוד אפשר לעשות עם אותו בחור? ואז נכנס איזה תלמיד חכם, על מראה פנים, של אדם מכובד מאוד, זקן לבן ארוך, והוא רואה כיסא ריק ליד אותו אלישי, החליט לשבת לידו. שים לידו בדרכם של אנשים שהם, יש בהם תורה ואווירת שמיים, מתחילים לדבר, פרשת השבוע, איזה רעיון הלכתי, רעיון מוסרי, ומתחילים לדבר. אותו אלישי, רואה בן אדם הזה נראה חשוב, מתחילים לדבר קצת, ואז הוא רואה, בוא נעשה, הוא לא באיזה סתם תלמיד חכם, זה גאון, זה עילוי, זה תותח, אבל תותח על. אומר לו, תגיד לי כבוד הרב, מה כבודו עושה? אומר לו, אני דיין. אני כבר 25 שנה דיין. אומר לו, הדיין, ואתה, ידידי היקר, שמך? אומר לו, אלישה, אומר לו, ומה כבודו עוסק? אומר לו, אני עם נוער שוליים, מנסה לעצב אותם, לייצב אותם, להכניס אותם למסורת, אולי עם הזמן גם להכניס אותם לישיבות, לעשות משהו. תת להם קצת הנהגה, קצת עיצוב נפשי, מסורת יהודית. הוא אומר לו, נו, ואיך העבודה? הוא אומר לו, תשמע, היא קשה מאוד. קשה מאוד, יש שם ילדים קשים מאוד. עד רבה, דווקא היום היה לי זה ילד אחד שאני משקיע בו, אני לא מפסיק להשקיע בו. אבל שום תוצאות, אני לא יודע מה לעשות. החלטתי להתייאש ממנו. יום הרב מרצים, ואומר לו, תקשיב טוב לסיפור שלי. רואה אותי ככה, עם חליפה ארוכה של דיינים, כובע מפואר של רבנים, כובע עגול כזה של דיינים, של אנשים חשובים. אמר לו, לא נולדתי ככה, לא הייתי תמיד ככה. בוא נספר לך את סיפור חיי. ולא מוכן לשמוע סיפור אישי מבן אדם, ואלישע הזה מקשיב לכל מילה. ואותו גאון מתחיל לפתוח את הפה ואומר לו, תקשיב. אני הייתי ילד קטן, להורים ניצולי שואה. אני נולדתי שהם היו כבר בגיל מאוד מאוחר. אבי היה אדם מאוד מופנם, אחרי מה שהוא עבר בשואה, לא עניין אותו כלום.
עבודה הבית. כל שהייתי שומע מילה ממנו יוצאת מהפה. הייתי עושה שיעורים, לא עושה שיעורים, לא עניין אותו. עם מי? אותו דבר. לא היו מוכנים לשמוע מילה אחת על השואה. כלום. ההורים שלי היו מאוד מופנמים, מאוד סגורים, לא הולכים לטייל, לא לוקחים אותי למסעדות, כלום. החיים שלי היו בשכונה. זה היה החיים שלי. אנחנו בשכונה, ואז אני גודל עם הילדים, מגיע גיל בר מצווה, איזה בר מצווה, איזה כלום, לא יודע מה זה בר מצווה, אולי בר, הייתי הולך עם החבר'ה לבר, בר מינן, אבל בר מצווה, מי יודע מה זה בר מצווה? אומר, גדלתי, גיל 14-15, ההורים עוד יותר מנותקים, מתבגרים, אני מרגיש שאין לי הורים, אני חי לעצמי ועם עצמי. אומר, תשמע, ליד הבית של ההורים שלי, היה שם איזה מגרש כדורגל, והמגרש כדורגל היה סמוך לבית כנסת, ואני והחבר'ה משחקים כל יום כדורגל, שעות, והיה נותן לי קצת תעסוקה, ובמיוחד ביום שבת, אין לימודים, אין כלום, כל היום כדורגל, כל החבר'ה. הוא אומר, הייתי שחקן טוב, אבל יום אחד נתתי בעיטה, בום, העפתי את הכדור, לאחד החלונות של בית הכנסת, ניפצתי שמשה, כולנו ברחנו, צחקנו, התעלפנו, נעלמנו. כמה שבתות אחרי זה, גם נתתי איזה בעיטה, בדיוק יצא שסיימו את התפילה, אנשים כבר כולם כמעט יצאו, שנתתי את הבעיטה, הכדור עף, לאן? לפתח של הבית הכנסת. מי יוצא מבית הכנסת? הרב של הבית הכנסת. הכדור פגע לו בול בכובע, העיף לו את הכובע כמו צלחת מעופפת. אני והחבר'ה נשפחנו על הרצפה. איזה וולה הבאתי, וואלה, העיף לו את הכובע, ואנחנו גמורים מצחוק. הרב הזה ראה ככה, עפו לו המשקפיים, עף לו הכובע, הלך, לא צעק, לא אמר כלום. הרב, הרב של הבית כנסת, לא צעק, לא ביזה אותנו, לא כילל. הלך, הרים את הכובע, אישר את הכובע, שם אותו על הראש, סידר את המשקפיים, והוא בא אליי. רק ראיתי את הרב מתקרב אליי, אמרתי לו, מה, אתה עשית לנו קידוש? והחבר'ה מתפקעים מצחוק. ואז הרב פונה אליי ואומר לי, מי? עשית קידוש היום? זה לא איזה קידוש, מה קידוש? איפה ההורים שלך גרים? אומר לו, ועניתי לו ככה בסטלבט, ההורים שלי מתו. ובשבילי באמת הם מתו. הם חיים מתים, אין לי איתם כלום. היי ביי. אומר, פתאום הרב הזה מסתכל עליי ואומר לי, בוא, בוא איתי, בוא איתי. אכפת לך לבוא אליי לבית לקידוש? וואלה, כי אני אהבתי לו את הכובע. סטלבט, צוחקים, ניפצתי לו שמשה בבית כנסת לפני איזה חודשיים. הוא מזמין אותי אליו הביתה. בונה, אמרתי, בטח הוא קצת מסובב. אמרתי, אתה יודע מה, אני שחק את הקטע עד הסוף. קרצתי לחבר'ה, אמרתי, אני הולך. באתי אליו הביתה. הרב התחיל לעשות קידוש, וכזה קול עדין, כזה קול יפה. אשתו הילדים מסביבו, אני נראה כמו פנקיסט, קרחת, איזה שביל באמצע, 15 עגילים. הרב, לא רק שלא מתבייש בי, מושיב אותי לידו. אומר לי, בני, אתה רעב? אני אומר לו, אני מת מרעב. הרב מבקש מהרבנית, אם אפשר להביא לו מנה. אומר, אכלתי, כמו שלא ראיתי אוכל בחיים שלי, מת מרעב. קושי על מה לאכול אצלי בבית. סיימתי לאכול, אומר לי, הרב, אתה עוד רעב? אמרתי לו, כן, אני עוד רעב. עוד מנה קיבלתי, ואכלתי עד שפוצצתי. הרב אכל משהו, טעם משהו, וזהו, וכל הזמן הסתכל עליי ודיבר איתי. לימים הבנתי שאכלתי את המנה של הרב, ולא ידעתי. לא ידעתי שהרב אז חי בעניות גדולה. אחרי שסיימתי לאכול, אומר לי הרב, בני, אתה אולי עייף? אמרתי, אני עייף מת. הרב בעצמו נכנס לחדר, סידר מיטה, חדר אחד, כל הבית, כל הילדים יושנים בחדר אחד, הרב סידר את המיטה, לקח את כל הילדים לסלון, וכולם בשקט, יושבים ולומדים.
אומרים תהילים בשקט, הרב לומד בשקט. אני נכנסתי למיטה, והייתי עייף. נשפחתי שם עד הערב. בערב קמתי, איך שהרב ראה אותי קם, או, נו, איך ישנת טוב? אמרתי, ישנתי חבל על הזמן. אתה רעב אולי? כן, וואלה, אני רעב מת. הרבנית מיד הלכה, עשתה לי אוכל פה, שם, ואז הרב אומר לי, תגיד לי, מה אתה מתכוון לעשות עכשיו? הוא אומר לו, אני הולך לסינמטק, קולנוע, סרט, מוצאי שבת, חבר'ה. הוא אומר לי, הרב, יש לך כסף? הוא אומר לו, לא, אני אשתורר שם לכמה חבר'ה. הוא אומר לי, הרב, תגיד לי, כמה זה עולה? כמה סרט עולה? אני אומר לו, לירה וחצי. ותגיד לי, קצת קולה פה, שם, כמה עולה? עוד לירה. הרב מוציא 2.5 לירות, אותו רב תפרן, 2.5 לירות, הוא אומר לי, הנה בני, לך, תהנה. אני רק מבקש לך דבר אחד, תבוא מחר, ואני אומר ברגע בראש שלי, תבוא מחר, נתחיל ללמוד תורה. ורק אני קונן שיגיד לי, תבוא ללמוד תורה, אני רוצה להגיד לו, לא רוצה את הכסף שלך, ולא רוצה לראות אותך. ומה אומר לי הרב? אני מבקש לך רק דבר אחד, תבוא מחר, אני רוצה שתאכל איתי ארוחת צהריים. שיהיה לך ארוחה מזינה, ארוחה טובה. אומר, אני בחור בן 15. פעם ראשונה אני שומע מישהו אומר לי, תבוא תאכל ארוחה מזינה, הוא לא מכיר אותי. אהבתי לו את הכובע, את המשקפיים עם כדורגל בשבת. אומר, נחמקתי. אמרתי לו, אתה יודע מה, אני מחר יבוא. במקום לבוא בשעה 1 בצהריים, הגעתי ב-12. פתאום אני רואה עוד כמה בחורים כמוני אצל הרב בבית, ואותם הוא קיבל בדיוק כמו שהוא קיבל כמוני. ספרתי את הבחורים יום אחרי יום, 12 בחורים, לא פחות ולא יותר, בבית של הרב, ונותן להם כסף מדי פעם, ויושב איתם. לאט לאט התאהבתי ברב. התאהבתי בו, והוא קירב אותי ואהב אותי. וכל מוצאי שבת הוא נותן לי כסף ללכת לראות סרט, בסינמטק בירושלים. עברו 3 חודשים, ואז אני אומר לו, הרב, אני רוצה לראות סרט. והרב אומר לי, למה? אולי יש סרט יפה, תלך תראה. ואני אומר לו, אני לא רוצה לראות סרט. אני רוצה לשבת איתך. התחלתי להתאהב ברב בצורה מטורפת. ואז לאט לאט הרב אומר לי, אני אעשה מה שאתה רוצה, מה אתה רוצה לעשות? ואני אומר לרב, מה אתה לומד? הרב אומר לי, תשמע, אני לומד פה לחוד מטילת ידיים של הבוקר. הרב, אני יכול ללמוד איתך? והרב אומר לי בשמחה, והוא מתחיל למד ללחות נטילת ידיים. למחרת בבוקר שאני קם מהמיטה אצלי בבית, אני נוטל ידיים, הכרת הטוב לרב הזה שמקרב אותי. יום אחד אני רואה את הרב מניח תפילים, הרב מה זה? אמר לי בני, זה תפילים. הרב אני יכול לנסות? ודאי. לוקח את התפילים שלו, מניח לי את זה על הידיים, מלמד אותי, מלמד אותי קריאת שמה, ואני לא מבין. דמעות מתחילות לזדוג לי מהעיניים. והוא מחבק אותי ומנשק אותי. אני מוריד את התפילים, ואני אומר לו, הרב, אני יכול גם מחר? הוא אומר לי, הרב, בוודאי, תבוא, הבית הזה זה בית שלך, אתה הבן שלי, אני אבא שלך. ככה שבוע שלם. אחרי שבוע, אני פתאום מגיע לבית של הרב, והרב אומר לי, יש לי מתנה בשבילך. ואני אומר לו, מה? שקית עם תלית, תפילין, והשם שלי רקום על זה. גם על השקית של התפילין, גם על השקית של התלית, מהודר, יפה. אני מסתכל על השקית והתלית של הרב, תלית פשוטה, שקית פשוטה, כיסוי פשוט, אבל שלי זה מהודר, זה יפה. אני מסתכל, אני לוקח את זה, אני מחבק את זה, ואני מתחיל לפקוט, אני שעה, אני בוכה. עם התפילים והתלית, אני מחבק ואני בוכה ואני בוכה. הרב מחבק אותי כשאני מחובק עם התלית והתפילים, ופתאום אני מרגיש שהתלית והתפילים, בין החזה שלי לחזה של הרב, אנחנו מחבקים אחד את השני, והתלית והתפילים באמצע. אחרי שנרגעתי, אני מסתכל, אני רואה את הפנים של הרב, והרב בוכה, הרב דומע. אמרתי לו, הרב, אני לא אשכח לך את זה כל החיים. ואז הוא אומר לי, בני, מה דעתך אני אכניס אותך לישיבה? אמרתי לו, הרב, אני מוכן למות בשבילך. מה שתגיד לי, אני מוכן לעשות.
תחיית אותי. אני בידיים שלך, רק תגיד לי אני עושה. תגיד לי לקפוץ, אני שואל מאיזה קומה אני קופץ. אומר לי הרב בוא. לקח אותי הרב יד ביד וכנסתי לאיזו ישיבה. כל שבוע, בשישה חודשים הראשונים, הוא בא לבקר אותי. נתן לי סכום של כסף. קנה לי בגדים. וידעתי שהוא עני. הילדים שלו עם בגדים ישנים, אבל אני עם בגדים חדשים. הדיין הזה מספר את זה לאותו אליש באוטובוס, הוא לא מפסיק לפקוט. הוא אומר, פתאום גילו שאני כישרוני. והרב דחף אותי, איך ללמוד, מה ללמוד, כיוון אותי. הייתי חוזר פעם בחודש מהישיבה. הייתי הולך אומר שלום להורים, ורץ לרב, שיבחן אותי. מוצאי שבת רץ אליו, ללמוד איתו. הוא כיוון את דרכיי. סיימתי עם הישיבה בהצטיינות. אמר לי, בני, אתה לא מסיים פה. אני מכניס אותך לבית מדרש לדיינות. עמד על זה שאני אהיה דיין, שלי פרנסה בשפע, פרנסה מכובדת. הנהיג אותי, התווה לי דרך. סיימתי את לימודי הדיינות בהצטיינות. קיבלתי 100 בבחינות. הוא דאג לבית דין שיקח אותי להיות דיין. עם מכתב המלצה חם אישי ממנו. הוא הרים טלפון לאותו בית דין, לאותו אב בית דין שיקח אותי בתור אחד מצוות הדיינים. 25 שנה אני כבר דיין. הייתי פושטק, הייתי ילד, לא יוצלח, כלום, כלום, מה היה בי? הורים שהם היו מתים בחייהם. איפה הייתי מסיים את החיים שלי? אבל אותו רב לא התייאש ממני. אותו רב המשיך, והמשיך, ונסח בביטחון. אני 25 שנה דיין. הוא אומר לו, עוד חודש אני יוצא לגמלאות. פנסיה מוקדמת. הסיפור הזה היה לפני 7.5 שנים. הוא אומר לו, אותו רב לא התייאש ממני. היה לי כאב, כמורה, כמחנך. כל חיי אני חייב לו. כשהתחתנתי הוא חיתן אותי. כשנולדו לילדים הוא היה סנדק. כשהם התחתנו הוא חיתן אותם. כל החיים שלי אני חייב להיות תורן. אני, הילדים שלי וכל המשפחה שלי לדורי דורות. אתה רואה? הוא לא התייאש ממני. אתה גם אתה אל תתייאש מאותו תלמיד. אל תתייאש. איפה שיש שם את מרב הקושי, שיא הקושי, תדע לך, שם יכולה להיות הצלחה מסחררת, כי השטן יודע שאותו ילד שאתה חושב להתייאש ממנו, אולי הוא נשמה אדירה, נשמה גבוהה. אל תתייאש, כמו שאותו רב לא התייאש ממני. זה כל מה שאני יכול לספר לך. האוטובוס הגיע לתחנה, ששם שתיהן צריכים לרדת, הם באים לרדת, ואז אותו אלישע צועק לאותו דיין, כבוד הרב, כבוד הרב. העיקר חסר מן הספר. סיפרת לי על אותו רב. מי היה אותו רב? הוא אומר לו, מי היה? מי הוא? הוא עדיין קיים. אולי הוא זקן כבר מופלג, בגיל 92, אבל הוא עדיין חי וקיים לי שישאר לעוד המון שנים. הוא אומר לו, טוב, מי זה? הוא אומר לו, אותו רב, קוראים לו מרן, הרב עובדיה יוסף. מרן, הרב עובדיה יוסף. הוא ישב, ראה ילד, העיף לו כדור בשבת, ישר לכובע, ביזה אותו, אבל הוא לא התייאש ממנו. לקח אותו, קרב אותו, והנה, 25 שנה דיין, אני והילדים והצאצאים, כולם חייבים למרן הרב עובדיה יוסף את החיים שלהם. הוא קיבל אותי בחום, קיבל אותי באהבה, להזהיר גדולים על הקטנים, עם מילה טובה, עם חיבוק, עם לנסוך ביטחון בבן אדם, אתה לא יודע מה אתה יכול לעשות ממנו. אין לך מושג מה אתה יכול לעשות ממנו. יש הורים, תמיד אומרים, אני מוכן למות בשביל הילדים שלי. מוכן למות בשביל הילדים שלי. אבל אנחנו לא שמים לב איך אנחנו הורגים אותם בפה שלנו, במעשים שלנו. אתה מוכן למות בשבילו? אבל מחר, או אתמול, או עוד יומיים, אתה תהרוג אותו בפה שלך. מה זה אני מוכן למות בשבילו? תחיה אותו, תשקה אותו, עוד מילה טובה, עוד חיבוק,
אבא איתך, אבא לא עוזב אותך. בימים הכי קשים, הכי אפלים, הכי שחורים, אבא נמצא איתך, אבא לא עוזב אותך. אני אסיים במעשה נפלא אחד. קראתי ועשה לה הרבה הרבה רושם. איך דבר קטן, דבר שאין לו ערך כספי, אבל הערך הסנטימנטלי שיש בו, הערך הרוחני שיש בו הוא דבר עצום ורב. מספר אחד מראשי הישיבות בארץ, מספר מעשה נפלא. הוא אומר, אבא שלי היה בן אדם פשוט מאוד, עובד כפיים, לא יודע לקרוא, בקושי יודע קצת לקרוא, לא יודע לכתוב, בקושי יודע קצת לקרוא, היה עובד קשה מאוד. הרבה הנהגה לא קיבלתי ממנו. הרבה חום, במילים, לא קיבלתי, הוא לא ידע. הוא פשוט לא ידע. אבל דבר אחד אני לעולם לא אשכח. ומה הוא? הייתי רואה את אבי כל יום חוזר מהעבודה. חוזר עייף, עייף מאוד. אחרי עבודה קשה מאוד, אחרי יום מפרך ביותר. אבא שלי היה חוזר מהעבודה, ועומד ליד המזוזה, ואומר, תודה רבה, אלוקים, שנתת לי עוד יום לעבוד, ולפרנס את הבית. ואיזה פרנסה. בקושי היה משהו לאכול. אבל, כך גדלנו. הוא אומר, אבל, עוד דבר אחד אבא שלי היה עושה. הייתה איזה קופת צדקה, הצדקה, איזה פח קטן, מכוער, ישן, כל יום שאבא היה חוזר מהעבודה, היה עומד מול הפח הישן המכוער הזה, שקראנו לו קופת צדקה, ואבא שלי עם היד הכבדה שלו, היד הגדולה שלו, היה מכניס את היד לכיס, ותמיד היו מוכנות שם שלושה מטבעות. מוכנים שם המטבעות האלה, אבא שלי היה מוציא את המטבעות, נשען על הקיר, מול הקופה, ומסתכל ומתבונן, והייתי רואה את אבא שלי, איך הוא פתאום מדבר לקדוש ברוך הוא. מכניס מטבע אחת בתוך הקופה, ואומר, ריבונו של עולם, תודה שנתת לי בן. זה היה המטבע הראשון. אחרי זה אבא היה נשען, עוד פעם עוצם את העיניים, והייתי רואה איזה דמעה זולגת מהעין של אבא, והיה אומר, ריבונו של עולם, תודה רבה שנתת לי בן שמברך ומתפלל, תודה לך ריבונו של עולם, ושם מטבע שנייה בקופה. אבא היה מדבר ביידיש, אבל ידעתי שאלוקים שומע כל שפה, ובמיוחד את אבא שלי. והרגשתי שאלוקים מאוד אוהב את אבא שלי, כי אבא שלי מאוד אהב את האלוקים בדרך שלו. אבא שלי היה בור ועם הארץ. הרי בדרך שלו מאוד אהב את אלוקים, היה מדבר איתו כמו בן לאבא. לא לתפוס את הסידור ולהתפעל מצוות אנשים מלומדה, בלי רגש, בלי קשר. הוא היה מדבר מכל הלב. ואז הוא לוקח את המטבע השלישית, משעין את הראש על הקיר, ואני רואה עוד שתי דמעות. הוא היה אומר, ריבונו של עולם, דבר אחד אני מבקש ממך, שהבן שלי ימשיך כל החיים לברך ולהתפלל. חוץ מזה אני לא צריך כלום, לא כסף ולא זהב, שהבן שלי יהיה בן טוב, ואשם את המטבע השלישי. יושב אחרי זה לאכול, לחם ויש, קצת איזה דג מלוח, כוס מים, זו ארוחה של אבא שלי. ספר התהילים שלו היה ספוג בדמעות, שמה? שהבן יהיה בן טוב, בן אמיתי, לדתו, לאלוקים שלו, למסורת אבותיו, זה כל עולמו של אבי היה. הייתי בן יחיד. גדלתי, התחתנתי, בחורה נפלאה, בחורה ממשפחה נהדרת. נהייתי רב, רב קהילה, אבל לצערי הרב הוא אומר, 8 שנים אין לנו ילדים. 8 שנים בצער, רופאים,
תרופות, הפריות, מה לא, מה לא. אין ילדים. הרופאים התייאשו. אמרו, אתם כבר לעולם לא תולידו. אשתי לא הפסיקה לבכות, להתחנן. הלכתי יום אחד לאבא שלי. אמרתי לו, אבא, קיבלתי ברכות מכל העולם, מכל הרבנים. אני רוצה ברכה ממך. אלוקים אוהב אותך. אתה אוהב את אלוקים בדרך שלך. תתפלל לאלוקים שיהיה לי בן. בכיתי, נשקתי את היד של אבא שלי ואני בוכה. אבא, תתפלל שאלוקים ייתן לי בן. 9 חודשים אחרי זה, נגד כל הסיכויים, כל הסיכויים, אשתי ילדה בן. היינו בבית החולים, ואני בציפייה לראות מה יהיה, בן, בת, ונולד לי בן. אני בדריכות, בלחץ, שהיא תלד בן בריא, שהכל יהיה בסדר, שהיא תהיה בריאה, שהכל יעבור על מנוחות, הכל יעבור בשלום, הכל עבר בשלום. איך שראיתי את אשתי עם הילד, פרצתי בבכי, היא פרצה בבכי, אני המאושר באדם. המאושר באדם. זה 2:00 PM, ביום שהיא ילדה. אני שטוף דמעות, הלום שמחה. מה אני עושה? הדבר הראשון שעשיתי, רצתי לבית של אבא שלי. רציתי לעמוד ליד הקופה של אבא שלי. כמו שאבא שלי התפלל שאני אבלד, שאני אהיה בן טוב, רציתי לעמוד ליד הקופה של אבא שלי. אני יודע שב-2:00 עד 4:00 אבא שלי יושב. הגעתי שם ב-3:00. הורדתי את הנעליים כשנכנסתי לתוך הבית. עמדתי ליד הקופה ואני בוכה. ואני נזכר כמה אבא שלי בחר בשבילי. כמה אבא שלי התפלל לקדוש ברוך הוא עליי שאני אהיה בן טוב. והנה נולד לי בן. ומה שאבא שלי עשה בשבילי, אני עכשיו רוצה לעשות בשביל הבן שלי. ואני לוקח את המטבע הראשון, 3 מטבעות היו לי בכיס. אני לוקח את המטבע הראשון, אני אומר, ריבונו של עולם, תודה רבה, תודה רבה, שאתה בן. ואני מכניס את המטבע הראשונה. אני לוקח את המטבע השנייה, ואני אומר, ריבונו של עולם, אני מבקש שהבן שלי יברך ויתפלל, שיהיה בן אמיתי. ואני מתחיל לבכות. אבל פתאום אני מרגיש שזה מישהו מאחוריי. אני מסתובב, ואני רואה את אבא שלי מאחוריי עם 3 מטבעות. הוא מתקרב איתי גם. ושתינו מתחילים לשלשל את המטבעות לתוך הקופה, ומתפללים שהבן שלי ימשיך את השושלת, שכמו שאבא שלי התפלל בשבילי, ואני מתפלל עכשיו בשבילו, שגם הוא התפלל יום אחד בשביל הילדים שלו. אבא שלי עמד איתי בתפילה על הבן שלי. כשהוא עמד בתפילה עליי, הוא עמד בתפילה לבד. כשאני מתפלל עכשיו על הבן שלי, אבא שלי עמד איתי. 5 שנים אחרי זה אבא שלי נפטר. בויטרינה, בסלון, יש לי ספרים, כלי זהב, כלי כסף, אבל באמצע, במרכז, יש שם את הכלי הכי יפה והכי מכוער בעולם. אולי הוא מכוער במראה שלו, אבל הוא כל כך זוהר, הוא כל כך יפה. זה כלי הזה, זו הקופה הזאת, שאבא היה משלשל את המטבעות לתוכה, שיגדל לו בן טוב, שיגדל לו בן ירא שמיים, שיגדל לו בן שהולך בדרך השם. זו הקופה. שאבא שלי נחיל לי, אבא שלי לא השאיר לי כלום, לא היה לו מה להשאיר, היה אני מרוד, אבל השאיר לי את הדבר הכי מכוער והכי יפה בעולם, אותה קופה נפלאה. את זה יום אחד אני אשאיר גם לבן שלי. מעשה אבות סימן לבנים, ילדים רואים. כל מה שאתה עושה בבית, כל מה שאתה מדבר ואיך אתה מדבר, הם קולטים, הם רואים. תיזהר שכל מה שאתה עושה בבית, שיהיה בזוהר, יהיה ביופי, להזהיר גדולים על הקטנים, תעשה כל פעולה, תדבר כל מילה עם זוהר, עם יופי,
עם הוד, עם הדר. איזה מה שילבו אותם בחיים שלהם? כשהם יבנו את הבית שלהם? מה יהיה הדוגמה? מה תהיה הדוגמה? אשא עיניי להורים. מה שהם ראו אצלך בבית, זה מה שיקחו אליהם הביתה. אוי תיזהרי. מתעסקים פה עם נשמות, מתעסקים פה עם הדברים הכי יקרים לנו. מכונית באה, מכונית הולכת, בית באה, בית הולך, כסף בא, כסף הולך. אבל הילדים, שהם החיים שלנו, שהם ההמשכיות שלנו, כל אחד הוא יעלום בפני עצמו. כל אחד הוא עולם בפני עצמו. לעולם אל תגיד לבן שלך, למה אתה לא כמו אחיך הגדול? למה אתה... הוא לא יהיה כמוהו, הוא לא יכול להיות כמוהו. כי כל אחד זה עולם בפני עצמו. למה את לא כמו אחותך? היא לא תהיה כמוה. אתה גורם לקנאה, שמאה, תחרות ביניהם. האבא לא אוהב אותי כמו את אחותי הגדולה. הוא משווה אותי תמיד אליה. אתה אוהב אותי? לא. אתה יודע כמה אתה פוצע אותה? כמה אתה הורס לה? הורג לה את הנשמה שלה? כמה אתה הורג לו את הנשמה שלו? אולי הוא לא מוצלח כמו אח שלו. תחפש דבר שהוא כן מוצלח. ועל זה תבנה. ועל זה הילד ייבנה. ועל זה תבנה, ועל זה הבת ייבנה. ויקח אותם לכל החיים. להזהיר גדולים על הקטנים. שנזכה בעזרת השם. בעזרת השם. להשפיע הרבה זוהר על הילדים שלנו, על המשפחה שלנו. שהקירות יספגו את הזוהר הזה. שתהיה הרגשה נפלאה בבית. אנרגיה חיובית בבית. נסיים בדבר אחד. אתמול קשרה אליי איזו אישה יקרה מאוד. יקרה מאוד. אמרת לי, הרב, חלמתי חלום. כן, מה החלום? אבא שלי בא לי בחלום. נפטר לפני איזה 16 שנה. מה החלום? הוא בא בחלום, והוא אומר שהחמצן שלו יורד. והוא אומר מספר 26. והיא קמה. אבא, איך אתה? מה אתה? והיא קמה. אמר שיש לה עוד מספר, אבל לא אמר לה בסוף את המספר. אז היא אומרת לי, הרב, מה פשר החלום? אמרתי לה, 26, זה שם השם, מידת הרחמים. נגמר החמצן, ירד החמצן, מה זה חמצן? חמצן זה אוויר, רוח, רוח זוכניות. אבא מבקש, תנו לי קצת יותר חמצן, תנו לי קצת יותר רוחניות. 26 זה מידת הרחמים, תרחמו עליי, תעשו בשבילי. אומרת לי, אבל הרב, כל שנה עושים לו הזכרה. אמרתי, אבא, לא רוצה שיזכרו אותו רק פעם בשנה. שיזכרו אותו כל יום. הוא נתן לנו את החיים. הוא רוצה קשר עם הילדים. לא כל אחד זוכה לרדת לעולם הזה, לדבר עם אחד מהילדים. ולא כל אחד מהילדים זוכה שאבא ירד דווקא אליו. היא התחילה לפקוט, ממש ריגשה אותי. אמר לי, הרב, מה שתגיד אני עושה. אמרתי מה שאמרתי. מה הרעיון, מה הנקודה? ההורים רוצים קשר עם הילדים, לא רק בעולם הזה, עוד יותר בעולם העליון. הם רוצים את הקשר, את השלשלת, את השרשרת, שלא תתנתק. מה שננחיל לילדים שלנו בעולם הזה, זה ילווה אותנו אחרי 120 שנה לעולם הבא. שנזכה בעזרת השם, להנחיל טוב, להנחיל זוהר, לנסוח בהם ביטחון אמיתי. אהבה. לא להתייאש. מאף ילד. לבנות אותם בעשר אצבעות שלנו ויותר. לפקוט עליהם בתפילות. למלא את הכריות בתפילות עליהם. ספר תהילים שספוג בדמעות עליהם. האימהות בזמן הדלקת הנורות לפקוט. שם, תן לי ילדים כמו שצריך. שיהיה לנו נחת מהם. שמור לי על בעלי.
ועל ידי זה נזכה בעזרת השם לברכה והצלחה, לכל טוב שבתורה, לאורך ימים ושנות חיים, אמן ואמן. אני רוצה לעשות מי שברך, ולפני זה עד רבה, להקדים השכבה, ליהודי מאוד יקר שנפטר, ונענה אמן, כולנו, ונזכה רק לברכה והצלחה, ורק לשמחות, המרחם על כל בריאותיו יחוס ואחמול ורחם, על נפש רוח ונשמה, של האיש הכשר והיקר, הנפטר בשם טוב מן העולם, משה בן זכייה. חרנה את היכון בגן עדן. אמן. השוכבי ימו בכלל החיים והסליחות. וכן יהיה רצון, ונאמר אמן. בן נשמתו צרורה, צרור החיים, אמן. אמן. הנפטרים והנפטרות, שמי שילמד ואומר קדיש בעבורם, שתעלה נשמתה מעלה מעלה. אמן ואמן. אמן. תורך. אמן. ומותנו הקדושות והתארות. לשמור וינצור את האישה היקרה ואהובה לנו מאוד. חיה אלגר בת גמילה. אמן. את כל חולות עם ישראל. אמן. אנחנו רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף. אל נרפן עליהם. אל נרפן עליהם. זאת התורה. זכות השיעור שמוקדש לרפואתן. זכות רבי שמעון בר יוחאי שהילולה שמתקרבת, זכות מרן רבנו עובדיה יוסף. אמן. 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 דול דורנו. אמן. ובזכותם יהיה לכל עם ישראל רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף. אמן. אל נא רפואה להם. ואחר ההצלחה יחזרו לביתם בריאים ושלמים. אמן. ושנות חיים. וכן יהי רצון ונאמר אמן. אמן. ברוך אבותינו, הקדושים, לשמור, למצוא. תרפא רפואה שלמה, ידידנו ואהובנו, החשוב והיקר, רבי יוסף חיים בן רוזה, מלכה דאמה דרכתה, תחזיר אותו לביתו בריא ושלם, לרוחם משנות חיים, לחיק משפחתו בעזרת השם. אמן. נס גדול, ישלח מלך רפאל לפניו, לרפותו בתוך שאר כל חולי ישראל. אמן. עשה בימינו, אמן ואמן. בזכות רבי שמעון בן יוחאי, תגן עליכם, תגן עלינו בעזרת השם, ונחזור בעזרת השם לבית הכנסת, המשפחה האוהבת הגדולה שלנו, שתהיה להם פרנסה בשפע בעזרת השם, בריאות איתנה, שתלווה לשם ספרת, ברכה והצלחה לכולם, אוהבים את כולם, מאחלים את כל הטוב של העולם לכולם. אמן ואמן. אמן. חזק וברוך, כבוד הרב. תודה. חזק וברוך.